קק"ל הולכת עם מפעל המכינות כבר שנים ארוכות. היא בלי ספק השותף האסטרטגי המשמעותי ביותר. זו לא שותפות חד-כיוונית. קיבלנו שותפים אמיתיים שיושבים איתנו, חושבים איתנו ביחד. אנחנו ביחד מחליטים על התחומים שאותם אנחנו רוצים לפתח בתוך עולם המכינות. והדברים האלה זוכים לתמיכה, ובאמצעות הדבר הזה, כך עולם המכינות הולך ומתקדם. אתה יודע מה אומרים לי היערנים? אני רוצה שתביא לי רק את חניכי המכינות. הם הכוח הכי טוב והכי רציני והכי איכותי שאת הבאת לנו. כי הם באים והם באטרף בעיניים. באנו להתנדב בקק"ל, בעצם להחזיר לארץ שלנו. יש פה הרבה בלגן, כמו שאנחנו רואים, אנשים מטיילים פה. אנחנו רוצים שזה יישאר נקי, זו הארץ שלנו בסופו של דבר, זה הבית שלנו. כמו שחשב לנו שהבית יהיה נקי, הארץ שלנו זה אותו דבר, זה הבית. חבר'ה שמגיעים, אני חושב לי, באמת, עם הכוח אדם המצומצם שיש לי ביער, שברגע קבוצה כזאת שמגיעה בין 20 ל-30 תלמידים, האכפתיות שלהם, האכפתיות שהם שואלים מי משאיר ככה זבל כל כך הרבה בתוך השטח, והם לא מתלוננים, הם עושים עבודה חודש. זה עושה לנו כאילו גם טוב על הלב, שאתה בא, מתנדב, עוזר כאילו לא רק לעצמך, אתה עוזר לכולם, אתה... זה דבר כאילו מדהים. אם לא נשמור כולנו ביחד על הניקיון, אנחנו נאבד את הטבע. להוביל קבוצה כזאת למען מטרה כזאת, זה באמת זכות גדולה. זה מכינת גל קמה לפני 15 שנה. היא מכינה של שני ארגונים, מרכז מעשה ועמותת אחריי. המכינה בעצם נועדה להכשיר בני נוער מהפריפריה החברתית, כלכלית, גיאוגרפית, לעשייה חברתית, לאזרחות פעילה, למנהיגות. ההתיישבות בעיר עכו באה כדי להגיד אנחנו נמצאים איפה שצריך להיות. בערים שצריכות אותנו, שצריכות כוח חיובי. לפני שנתיים בעצם, כמעט שלוש, עברנו מהקרוונים הרעים, עברנו למבנה היפה הזה שמאחוריי. בעצם מי שדחף וגרם לכל הדבר הזה לקרות, זה הרבה גופים שתמכו ודחפו ותרמו, וביניהם קק"ל, שכנראה בלעדיהם זה לא היה קורה. וכשהתנאים מאפשרים את זה, אז החלומות נהיים גדולים ואפשר להמשיך וליצור ולעשות. אני שמה דולב. אני שמה. מה, עליך, איזה סטט לא עובד פה. זה עליך אדם. התמודדתי עם כמה קשיים שאני לא חושב שכל נער בישראל התמודד איתם, לפחות בסביבה שלי. גם הייתי מסתובב עם סביבה כאילו שהיא קצת, אפשר להגיד, נגררת לשטויות, ואני גם, למרות שאני לא כל כך רוצה וזה, אבל בעצם הייתי צריך כאילו, אפשר להגיד, לשרוד, הייתי צריך איכשהו להשיג כסף. אז זה התחיל ב... הייתי כל הזמן הולך מסתובב בלילה עם חברים, עם קאטר, חותכים כאילו מנעולים, ופשוט זורמים ולוקחים אופניים, ואז אחרי זה הייתי בונה אותם מחדש ומוכר לאנשים. ואפשר להגיד שזה המשיך משם באמת כאילו ללופ יומיומי של איפה אני משיג את הכסף הבא, איפה אני סוגר את הפינה שלי, איפה אני חי מיום ליום ולא באמת מתרכז בעתיד שלי. ומה שהמכינה נתנה לי, ההזדמנות, אני חושב, הכי גדולה, זה באמת לראות מה אני רוצה לעשות עם עצמי, איפה אני יכול לשפר את עצמי ואיפה אני יכול באמת לעבוד על אפשר להגיד, על המורדות שלי ועל הדברים הפחות טובים אצלי. אני דניאל פופוב, בת ים. גם למדתי פה לפני שנתיים בברנקובייס מכיתה י' עד י"ב. ובאתי באמת לספר לכם קצת על המכינה, על כל הרעיון של מכינות. אני רואה את זה בתור 10 חודשים, שרגע אתם עוצרים מכל הבעיות שלכם, ואתם מתרכזים נטו בעצמכם, אתם יוצאים מהלופ הזה של הבעיות היומיומיות, בין אם זה הבועה בבת ים, או שאני לא יודע, כל אחד והסיפור שלו בעצם. עכשיו, אני לא אומר, כאילו, אני לא שופט, אתה יודע, אנשים לפי לבוש וזה, זה לא העניין פה, אבל כאילו... הדברים הקטנים האלה שאתה יודע, פתאום הבן אדם כאילו הולך זקוף, הבן אדם הוא נראה בריא באמת, וכאילו מדבר כמו שצריך, ולא... זה מה שתפסתי, ואמרתי כאילו, וואלה, הבן אדם, זה שינה אותה, אני חייב ללכת לראות מה זה. לראות אותו פורט את זה באמת למעשים, והולך למכינה, ועושה... מכוון לשירות משמעותי, ונמצא בעשייה, וממשיך שנה שנייה, זה כאילו באמת, באמת פסגת השאיפות שלי בתור מחנכת.
אני מרגישה שכאילו הוא הגיע למקום שהוא מיועד אליו, ואני עוד בטוחה שהוא יגיע למקומות אפילו עוד יותר גבוהים. זוכר שכמעט כל המסגרות שהייתי בהן, בין אם זה חוגים, בין אם זה בכל מקום, כמעט זה היה עם קבלת מלגה, ואם לא היה מלגה, אז כאילו אין לי את האפשרות להיות שם, אני לא יכול לבוא ולבקש מההורים. אני שמעתי מכינות אחרות שמשלמות 12,000 בשנה, 10,000. כל מי שיכול כאילו והולך לשם, ברכה כאילו באמת אם הוא מסוגל וזה, אני אישית לא יכול לבוא ולהורים שלי ולבקש מהם 10,000 שקל בשביל מכינה. ובאמת, עצם זה שקיבלתי את המלגה הזאת מקק"ל, זה אחד הדברים המטורפים, כאילו אני באמת רואה מזה הוקרת תודה הכי גדולה שיש, ואני מעריך את זה כל רגע שבמכינה בגלל זה. אין לי מה להגיד, מוריד הכובע בפניך. בשותפות הזאת עם המכינות אני מרגישה ניצוץ בעיניים. אני קמה כל בוקר בעשייה החינוכית מול מועצת המכינות בתחושה אמיתית של משמעות. אני רואה פשוט את התרומה של השנה של המכינה והתרומה של קרן קיימת שמשפיעה על תכנים שקשורים לעשייה של הילד הזה, להבנה שלו, ללמידה שלו, ואני מרגישה שיש ערך, יש משמעות לפעילות של קק"ל מול המכינות. אני מרגישה, אנחנו חלק מהעיצוב הזה של דור ההמשך של המדינה. אני מאחל לנו כמכינות, ביחד עם קק"ל, להמשיך ולצעוד ביחד, להמשיך ולעשות ציונות בתחילת המאה ה-21, ולהמשיך ולעשות את זה מתוך חברות ושותפות עמוקה.